אני בת 30, אחרי 7 שנים שאני נשואה. אני יושבת מול רופא הכי בכיר בארץ לפריון, והוא אומר לי, את כבר לא תצליחי ללדת ילדים. המזל הכי גדול שלי, לא האמנתי לו. אני יודעת בתוך תוכי שיש משהו שאני פשוט לא יודעת אותו. ואז התחברתי פנימה, פשוט הרמתי את הראש לשמיים וביקשתי עזרה. הוא ענה לי. מצאתי את עצמי בשבוע הספר, עשרות אלפים של ספרים, ופתאום ראיתי אור קטן כמו גחלילית שקוראת לי, מדברת אליי, והיא אומרת לי בואי. ואני רואה את האור הזה על דוכן ספרים מסוים, ואני מניחה את היד. יש לי ספר ביד, כוחו של התת מודע, ג'וסף מרפי. אז אני הופכת אותו, וכתוב שם שכל דבר שאת רוצה להגשים בחיים שלך את יכולה. הייתה לי ידיעה פנימית שמצאתי, ובספר היה כתוב שאני בסך הכל צריכה לדמיין תמונה שמשדרת לתת המודע שלי שאני אימא. מי לא יכול לדמיין תמונה? אבל את יודעת מה שגיליתי? שאני לא יכולה לעשות את זה, ולא ויתרתי. יום אחד הצלחתי, ממש ראיתי אותי אימא, מחזיקה תינוק. התמונה הזאת, יש לי אותה היום באלבום התמונות. היא כבר בת 22. במשך המון